די נו, תני לי עוד צ'אנס, אני מת עלייך. הלו. שלום, אביעד נמצא? כן, זה אני. קשרתי להגיד לך שזה נגמר. חשבתי להגיד לך שבעקבות האודישן שהגשת במאי אודישן, התקבלת לתפקיד בסדרה בערוץ 10 בתוכנית מערכונים. וואו. רצינית? טוב. כן. רציתי לדעת אם תוכל לבוא במשרד בטח. בשביל מדידות. אוקיי. כמו במרמית. סליחה, אני לא מרשים. סתם. והג'ין שלו יבוא איתו? תומר! בוא שב שנייה. תשמע, אתה איתי? כן. אני ואמא הולכים להתגרש. מה? צריך קצת לבד. דיכאון, באסה. זורק לשירן הזאת כמה מילים עליי? פליז, אל תגיד את זה. רגע, חכה. אוקיי. אתה מגיב לפני שאני אומר. אתה יודע, חבר זה לא קיר, אז אבא הפטיש... עכשיו תגיד את זה. מעולה. מעולה. יופי, תעבוד על זה, תזכור את הטקסט טוב, תתאמן שזה יישב לך בראש. ביי, להתראות.